בובת שימלה, רבותיי. בוא נראה את בובת שימלה, איך היא עושה. לא תקריב אותה, אני אקריב אותה. לוחצים לה על היד, והיא אומרת... מתנה נפלאה לילדים החמודים. ביד השנייה, תלחצי ביד השנייה, נראה. איזה חמוד וצדיק הבובה הזאת, בובה צדיקה מאוד. היא אומרת שמע ישראל וגם מודה אני באצבעות שלוחצים עליהם. עכשיו אנחנו נראה בובה קטנה יותר שגם אומרת איזה חמודה. אפשר לתת אותם במתנה לילד החמוד שלכם או לילדה. איזה חמודים. עכשיו תראי לנו את הקוס שמברכת, שזה גם מתנה לילד. אפשר לתת גם קוס שמברכת שהכל נהיה בדברו. בוא נראה איך היא מברכת. לא, הקוס השנייה, הקוס השנייה. בוא נראה. לא, זה לא טוב זה. מה אתה אומר, זה לא טוב? אה, זה טוב. למה לא טוב? יאו, איזה כוס יפה. גם זה אפשר לתת מתנה לילד הקטן והחמוד שהגיע לגיל 3. ולשתות.